בוקר טוב, דנה לב. בוקר אור. קודם כל, תודה שהסכמת להתראיין בבוקר טבריאני. תראי, החלופה היא טיול, טיול. זה סדר היום? אני וזוגתי מנצלים כל טיול שמתאפשר. איך אומרים, מעולם לא הכרתי את אזור הכנרת כמו שאני מכיר אותו היום. אז השבוע אנחנו רק מטיילים למערת הפלמח, קרבות משמר העמק, ויום אחרי זה לגלבוע. תראי, אני חושב שהמצב הזה מאפשר לנו או להיכנס לדיחי ולחשוב מה קרה וכמה אנחנו מסכנים ומה יהיה, איך פעם הגדרתי את זה, יש 50 גוונים של נו, מה יהיה הסוף, או באמת לקבל את המצב ובתוכו לחיות הכי אופטימי וריאליסטי שאפשר. כמה שאפשר, כן. טוב, דניאל, בוא תספר לי ככה קצת כמה מילים על עצמך, איך הגעת למנרה, מתי הגעת, ככה בקצרה כזה, זה ויש. כן, בוגר הנוער עובד, גרי נחל, 58 הגענו למנרה. באותה תקופה הגענו שלושה גרעינים בו זמנית לחזק את מנרה, רק שלא היה מה לעשות איתנו. מאיפה במקור? המקור, דרום תל אביב, הנוער עובד, תל אביב, שכונת שפירה. מוכר. איך אומרים? שכונה וכיפית, מה שהיום חוזרת לגדולתה, הייתי אומר. הייתה שכונה של אשכנזים, ספרדים, ואצלי ספרדים זה אסלי, סלוניקאים, ובוחרים. כור היתוך. ובאמת חיינו יחד ולחוד כל עדה. כל עדה שמרה על הצביון. אני חושב שזכיתי שהכניסו אותי לנוער עובד, בת דוד שהייתה בגרעין למעוז חיים, ואני חושב שהתנועה עיצבה אותי גם. ומה עשית במנרה? במנרה התחלתי כנוטע, מזכיר פנים, מורה. המקצוע שלי הוא ספרות ותיאטרון, שילוב שהוא... הצבתי לעצמי את התחביב שהוא תיאטרון שהפכתי למקצוע. ושוב, בעקבות זה שהחלטתי שאני גר במנרה, ואשתי וילדיי במנרה, התמקדתי בתיאטרון קהילתי וחברתי וחינוכי, ועבדתי עם נוער כמה וכמה ניסיונות להקים תיאטרון הגליל העליון, תיאטרון הגליל, ומדי פעם תפקידים ציבוריים, תוך כדי הוראה, ב-1390 הזיקו אותי SOS לתל חי, ניהלתי את המכון לאומניות 10 שנים, ובתום השנה התשיעית הודעתי שאני מאמין בחילופים ומיציתי, ומשנת 2000 עבודה במשק בתפקידים שונים, עבודות שונות, ונהנה מיותי גמלאי. שמע טוב. כן. אוקיי, אז הימים עוברים, החיים חולפים, לא חולפים עדיין, אבל ממשיכים, והנה אנחנו מגיעים ל-7 באוקטובר. תראי, זה היה צפוי, בעצם חיכינו לזה בצפון. המועצה כבר לפני 3.5 שנים או 4 שנים, העבירה את הדף להכין תיק לפינוי מיידי עם התעודות ועם ועם. היו חברים ששכחו את זה, אני חייתי עם זה בתודעה שזה יכול לקרות בכל יום. לא ציפינו שזה יהיה בדרום ובעוצמות האלה ובהפתעה הזו. אם כי אני חושב שגם אם זה היה קורה בצפון, כיתות הכוננות שלנו היו בכוננות מתמדת, אני מניח שזה היה דומה ואחרת לגמרי מבחינה הזו. השוק היה לכולם.
אני חושב שיש אנשים שלא התעוררו עד היום. הייתה לכם תחושת ביטחון במנרה לפני כן? כן. תראי, מנרה הייתה על הכוונת מראשית הפעולות מלבנון. היות ומנרה נראה, רואה את חצי דרום לבנון, חצי דרום לבנון רואה אותנו. מנרה הייתה ספינת דגל לפיגועים. הפיגוע הראשון של פדיון בשנים הראשונות היה במנרה. צליפות לתוך המשק, ניסיונות חדירה על הגדר. אבל כל השנים ירדנו אל מתחת לקרקע וניהלנו חיי קהילה. לא עזבנו את הבית, להוציא 2-3 משפחות שלא עמדו בזה. ישנו שנה כמעט עם הילדים במקלטים. זאת אומרת, אני חושב שהאירועים האלה נתנו חוסן. בנושא כיתת הכוננות, אנשים שהצעירים סוף סוף, הנשק בבית, האפודים, התרגולים שהם היו עושים במשק, אנחנו ראינו תמיד את התרגולים, בהחלט נתן תחושה של הרגשת ביטחון, עם ידיעה שייתכן ונצטרך להתפנות תוך 5 דקות. מי שרצה לראות את זה, ראה את זה, מי שרצה להתעלם, הופתע פי כמה. ואז באמת, בוקר שמחת תורה, מה קורה? שוק. אני חושב שבבוקר עוד לא הקלנו בדיוק את מה שקורה, אבל אני חושב ש... איך אומרים? זו הייתה הפתעה שעוד נלמדו עליה הרבה שנים, בהרבה בתי ספר, ובהרבה קהילות למיניהן. איך אומרים? תפסו אותנו עם המכנסיים למטה, ו... ואתה, איך אתה? מה עובר עליך באותו יום? הייתי אומר, המילה שוק לא מתאימה, אבל תחושה של חוסר אונים. מתי אתה שומע על זה בעצם? בבוקר. בבוקר, אבל בבוקר עוד לא תפסו מה קרה, אני חושב. היו קטיושות, יש חדירה, אני חושב שרק בסביבות 8 התחלנו לעכל בעצם מה קורה. ואז? ואז נצמדים לטלוויזיה ומחכים לראות מה יהיה עם הצפון. מבינים שזה קשור אחד לשני. כן. לכן אני חושב שגם הפינוי ביום ראשון הוא היה פינוי של המועצה, לא של הצבא. זאת אומרת, הצבא לדעתי ביום מוצאי שבת, יום ראשון, לפחות בצפון, עוד לא עיכל מה קורה. זאת אומרת, או אם עיכל, לא היו לו כלים לעשות משהו, ולכן הייתה הוראה של המועצה, שבדיעבד אני לא בטוח שהייתה נכונה. זאת אומרת, אני מבין אותה על רקע אותו ערב, אבל יכול להיות שאילו היינו נשארים ביישובים, למעט יישובי גדר פרופר, התמונה הייתה היום שונה. כן. ההתייחסות לכל הצפון הייתה שונה. עברנו תקופות הרבה יותר קשות. אני חושב, מה שקרה, במקום להתכונן למניעה, נכנסו למגננה. וזה הטעות? אני חושב שזו הייתה טעות. השבוע הראשון, אני יכול להבין את מקבלי ההחלטות. זאת אומרת, אני מאוד אלרגי לחוכמת הבדיעבד ולכל הלשעברים למיניהם, אבל אני חושב שאילו היינו נשארים בצפון, היום אנחנו יכולים לומר, התמונה הייתה אחרת. או שהיא הייתה מאלצת אותנו לצאת לפעולה ולהחזיר את המצב לקדמותו. היום אנחנו משחקים פינג פונג, כשאני לא רואה מה ישתנה. ומתי אתם באופן אישי, משפחתי, מתפנים? אנחנו התפנינו ביום ראשון לבת שלי, אני וזוגתי, וביום ראשון לאחר מכן, כאשר... איפה היא גרה הבת? ברעננה. ויחד איתה חווים את התסכול הלאומי, הייתי אומר. וברגע ש...
נוצרה אפשרות לרכז את הקהילה בבתי מלון, אני חושב שיוחאי, המזכיר שלנו, עבד חזק על לרכז את הקהילה במקום אחד, כאשר גם התפיסה הייתה מקום שיקבל אותנו עם הכלבים. יש לך גם כלב? יש לי גם כלב, ולהרבה חברים יש כלבים, וזה היה שיקול. חתולים עוד אפשר להשאיר בחצר, כלבים זה מצב בלתי אפשרי. ומאלון נוף כנרת היה מוכן לקבל אותנו עם, עם הכלבים. ובעצם נכנסנו למצב, שוב, שבוע, שבועיים, חודש, כמה מצב כזה יכול להימשך. אז תוך שבוע הייתם כאן פה? תוך שבוע היינו כאן. איך קיבלו אתכם פה במלון? יוצא מן הכלל. אני חושב, תראי, זה מלון בעצם מאוד ותיק. החדרים זה לא מי יודע מה, אבל היחס של הצוות, בעצם כל בקשה, כל דבר, הם נענו, עד היום נענים בצורה. תראי, באים לנו אורחים חופשי כניסה לחדר אוכל, ומנהל המלון פעם בחודש עושה אסיפה עם הדיירים לשמוע. יש לנו ועדה של נציגי כל הקבוצות שפה, שיושבת אחת לשבוע עם הנהלת המלון. וכל דרישה שרק אפשר. ושאלתי אותו, תגיד, לא מפריע לך שאנחנו מביאים אורחים, כי במלונות אחרים שואלים מה מספר החדר, ואם יש אחד עודף מחייבים. הוא אומר, לא, אני רוצה שתרגישו פה כמו בבית. ואנחנו מרגישים פה כמו בבית, להוציא משפחות עם ילדים. אני חושב שאחרי, באמת, אפשר להיות שבועיים במלון, שלושה חודש, אבל משפחה עם שני ילדים בחדר, זה מצב של דתי בלתי אפשרי, בלתי אנושי, ולאט לאט אנשים התחילו לצאת ולהתפזר. לשכור דירות, לעבור למקומות אחרים. למנרה נוצרה בעיה ייחודית. אחוז הפגיעות במשק בבתים ובדירות, כי הפגיעה היא לא רק בבית, אלא ברגע שנפגע בית, גם מהסביבה, העדף, חלונות, חורף שהיה בחלונות פתוחים. ואני חושב הנזקים, לא דיברנו על השבוע הראשון, אבל אני חושב שהצבא שהיה בהיסטריה מוחלטת, נכנס עם הטנקים לתוך היישובים, והפכו את המדשאות למגננות של טנקים. מהבחינה הזו, כל התשתיות במנרה בחלק, ברוב המשק הן הרוסות לחלוטין. גם אין שער, כי אחד הטנקים גם הצליח להוריד את השער. שזה לא נורא, אבל זה רק סמלי, אין אפילו שער. איך עזרה אתמול חברה שהצליחה להגיע למנרה, היא אומרת, הבית שלה נפגע למעלה, למעלה. היא אומרת, הכל טוב ויפה, אבל הדלת לא נסגרת. מהבחינה הזו. זאת אומרת, בעצם היה ברור שאנחנו חייבים לראות את היום שאחרי. זאת אומרת, לך שהכל ייגמר, מתי שיגמר, ואיך שיגמר, והיישובים יחזרו הביתה, הקהילה של מנרה תצטרך לשעות עוד תקופה, האופטימיסטים מדברים על חצי שנה, פסימיסטים על שנה וחצי, לשקם את התשתיות בראש ובראשונה, ולמצוא פתרון לחברים שהדירות שלהם נפגעו. זאת אומרת, יש גם פגיעות ישירות וגם עקיפות. הבית שלך? הבית שלי הוא מוסתר, החלק הצפוני עדיין לא נפגע. השכונה של הצעירים, של חלק מהצעירים עדיין לא נפגעה, ואני בהחלט מדבר עדיין. אני חושב שאין לנו היום מה להשקיע מחשבה, מה לעשות ואיך לעשות, כי אף אחד לא יודע לאן הדברים ירוצו. זה אחרת אם יהיה הסכם, אחרת אם ניכנס לקרבות והפגזות, ולכן אני חושב, צריך להכין את כל האפשרויות.
והאפשרות שנבחרה על ידי מנרה זה להתחיל לרכז את המשק בגדות. דבר ראשון, עוברות לשם המשפחות, עברו כבר המשפחות עם הילדים, ומתחילות להתקבץ משפחות מבחוץ ששכרו דירות לגדות, ושיקום של מערכת החינוך, הגן, פעוטון, בתי ספר של המועצה שגדות מחוברת אליהם, ואני חושב שזה צעד נכון. הוותיקים החלטנו להישאר במלון, איך אמרתי, זה פרומו לדיור מוגן. יש לנו, אני מגדיר את עצמי היום, אני בדיור מוגן. סוג של? איך אומרים, בלי לשלם אפילו אגורה אחת. השאלה מה תהיה לכשנצטרך לעבור לגדות. כי פה באמת התנאים, לפחות בנוף כנרת, אנחנו לא בתוך העיר. אנחנו בתוך אווירה חצי כפרית, הייתי אומר. לידינו יש סופר ענק, יש חסד של הדתיים, בזאר פעם בשבוע שוק רם ללוד, והכי חשוב כולם, מרחק של הליכה 5 דקות, קופת חולים. אז מי צריך יותר מזה? הייתי אומר, אנחנו בדיור מוגן. וברור, אנחנו פה קבוצה גדולה של בעצם רוב הוותיקים. וברור לנו שאנחנו נשארים כאן עד סיום האפשרות של אירוח בבתי המלון. ואז נצטרף אל לגדות. החברים בגדות. יש קשר בין החברים? יש קשר. איך בעצם ממשיכים להיות קהילה? תראי, הקשר יש, זה המפגש כשהנשיא הגיע, ירדנו, יש פורים ירדו. באופן טבעי הקשר תלוי אם הוא קשור למסיבות של ילדים, אז גם במנרה לא כל המבוגרים היו שותפים לחגיגות של המשפחות. והיות ואני חושב, תראי, מנרה הייתה בשנה האחרונה בשיא פריחתה. חגגנו את חג ה-80. פתאום הגענו מ-70 חברים ל-100 חברים ונקלטים בפוטנציה. מ-6-7 ילדים שהסתובבו בחצר הגענו ל-80 ילדים. איך הגדרתי את זה? נוצרה מנרה חדשה, צעירה, תוססת. ומהבחינה הזו הכל נפל בעצם בבום קשה מאוד. וזו בעיה. עכשיו, אני חושב שאחד הדברים שוב הוא באמת איך לשמר את הגרעין הזה של החברה הצעירה. הוותיקים הם, אנחנו מספיק חסונים. עברנו, איך אומרים, בפלמ"ח לא היו, אבל יש עוד רחל רבין שהייתה מלחמת העצמאות, ב-99 כבר. ועברנו את קדש, ועברנו את כל המבצעים. החברה הבוגרת היא חסונה. ואיך אני אמרתי, אם הבית שלי לא נפגע ואפשר יהיה לחזור, אני חוזר. מהבחינה הזאת. נפרד מהמלון? מה? נפרד מהמלון וחוזר? נפרד מהמלון ואפילו לא ישר בגדות. מהבחינה הזאת. אני חושב שגם תהיה חשיבות שגרעין מסוים יחזור דווקא אל היישוב. עם כל הבנייה, ואני מתאר לי, זה יהיה מהפכת אלוהים. אנחנו לא יודעים, תראי, אנחנו גם עד היום לא יודעים האם בתים שנפגעים הם יהיו אפשריים למגורים הלאה. כי אף אחד לא בודק את זה. היום זה שטח צבאי סגור. אסור להיכנס שם. וגם מי שנכנס, עושה את זה על 4, כי ברגע, היום כבר הרחיקו קצת הנומטט, ברגע שהוא מישהו, היה נומטט על המקום. אז אני חושב שבאמת ההחלטה הזו לרכז את המשפחות הצעירות בגדות, ואני חושב שמתקרבים כבר ל-15 משפחות, היא החלטה נכונה. גדות קיבלו באמת פתיחות מרבית, את היותה של לארח את מנרה לתקופה ארוכה,
באירוח הכפרי שלהם. ואני חושב שזה מהלך גם תנועתי וגם אזורי. אני חושב שיש בגליל, מעבר לתנועות שהיו, אני כבר שנים בכל מיני אירועים שאני שותף להם, אני מכיר את זה משפחת הגליל. יש מהות שהיא משפחת הגליל. אנחנו מכירים אחד את השני, אנחנו נפגשים אחד עם השני, אם זה בהצגות, אם זה באירועים, אם זה באוטובוסים, בזיו, במרפאות. יש בהחלט, אני חושב, גם תחושה, כולל קריית שמונה, של משפחת הגליל. ואני חושב שבאמת זה אחד הביטויים, הנכונות של גדות, לקבל את מנרה גם מתוך תודעה שמתי שהוא, התקצוב של משרד התיירות ייגמר. ושאנחנו כמועצה, כחברה, כקהילה, אני צריך לתת פתרונות לשעות של משק מתארח בתוך משק אחר. סליחה, לא משק. יישוב שמתארח בתוך יישוב אחר. במיוחד שמנרה גם נפגעה פיזית, אז זה לא שאפשר מיד לחזור. אם פה ושם נפגע בית ביישוב, נניח בססה נפגע עולם התרבות, נו. אבל אפשר לחזור הביתה מחר, היום. מנרה אפשר לחזור. כל הצד הדרומי, התשתיות הלכו. אנחנו לא יודעים איזה נזקים הטנקים שנסעו בחצר. אני יודע, מולי הייתה איזה פיסת דשא, אז הפכו אותה עם שופל למגננה על הטנקים. אנחנו גם, האמת, לא, הייתי במנרה חצי שנה, היינו פעם אחת בהפוגה לשעה וחצי. אז זהו? אז זהו, אני אפילו לא יודע איך היא נראית, כי אם כל מה שהיה חשוב לי זה לארגן כמה בגדי חורף, כי יצאנו בקיץ, ולרוקן את המקרר, לזרוק את כל מה שהיה בפריסט והכל. ומיד אמרו לנו, ולצאת מהר. אז בעצם אתה אומר שביקרת ככה לפרק זמן ממש קצר? שעה וחצי, השעון. וזהו. וזהו, זאת אומרת... איך זה הרגיש? מה? איך זה הרגיש לחזור ככה? נצל, קודם כל ידעתי שהבית שלנו לא נתקע. כשאנחנו מדברים בתים במנרה, תקריב חשבון זה בתי קומות וכמה משפחות. הייתי עסוק ולהספיק. להספיק בשעה וחצי, להכין את הכל, ומיד כבר חיכה עוד הדייר שהיה עם אוטו, אני וזוגתי את דירתה שלה, אני את שלי, ולהתפנות מהר. אני חושב שעדיין אז חיו בתוך התחושה שמשהו יקרה. והיום יש לי את ההרגשה... שמשהו יקרה מכיוון לבנון. כן. והיום יש לי הרגשה שנכנסנו לדשדוש, למין מצב שלדעתי הוא בלתי אפשרי. אני לא יודע אם אנחנו לא צריכים לאסוף את התושבים ולהחליט בלי משרד הביטחון ובלי המדינה, חוזרים הביתה ביום ראשון הקרוב. זהו. ותחליטו מה לעשות, אנחנו חוזרים. לפחות רוב היישובים. למה דפנה צריכים לעמוד מפוזרים באיזה 18 יישובים? כן. כי לדעתי, אנחנו נראה את התוצאות האלה אצל לא מעט בודדים ומשפחות. מצב בלתי אפשרי. זאת אומרת, אפשר להתפנות אבל קודם כל הקהילות מפוזרות. מעט מאוד קהילות הן בתוך מקום אחד. לדעתי, צריך לקחת את גורלנו בידינו. מה שאנחנו לא נעשה, אנשים עסוקים בדברים אחרים. אני יכול להבין אותם. מישהו, מה שאני לא מצליח להבין, איך חשבנו עוד שאנחנו גם ננצח את איראן, אם פקקתי עזה, אנחנו לא מצליחים לבין. מי המטורף שרצה להילחם עם איראן? זה המצב. זאת אומרת, אין לי ספק שהזעקה של ראשי המועצות היא לא מספיקה.
היא לא מספיקה. אני מבין את הקושי של מקבלי החלטות. אנחנו לא יודעים את כל הנתונים, ואני מניח שהם לא הכי מעודדים שבעולם. אבל מדברים על יולי, אולי ספטמבר. עכשיו מדברים על ספטמבר. לא, זוגתי שאלה אותי לארוז את בגדי החורף, אמרת לה לא, תשאירי אותם פה. עוד פעם נרוץ לחפש רעי בגדים. קודם כל אנחנו לבושים פה עם בגדים, שזה... תראי, באמת, ההיחלצות של אחים לנשק ושל אצלנו כמה זרו, לא זוכר את השם, עם טבע, ההיחלצות של כל הקבוצות האלה היא מעל ומעבר. היא מעל ומעבר. בעצם כל מה שהמדינה לא מסוגלת הייתה לעשות, לא יודע, אני גם לא ציפיתי שהאנשים האלה בממשלה היו מסוגלים לעשות דברים, לא כדי שהם אנשים רעים, כדי ש... איך אומרים? הם לא מוכשרים. הם לא... כל מי שהיה מוכשר במשרד אחד, שמו אותו במשרד השני. זו ממשלה שהייתה חסרת אונים, והייתי אומר, הרבה יותר חריף מזה. אבל באמת הייתה כאן החלצות, אנשים קיבלו בגדים, קיבלו דברים, הרגשת שיש מאחוריי. עטפו אותנו, עכשיו צריך להבין, המעטפת הזו נגמרה. אם זכינו לאומנים ול... מה שכן, יש פעילות שהמועצה ממשיכה בתפקוד שלה, לדעתי אפשר עוד להגביר את זה, יש בהחלט פעילויות שקיימות בתוך מלונות, תלוי מי המלון ומי הצוות המתארח שפועל. אצלכם פה יש? אנחנו פעם, יש ועד של נציגי המפונים, זה מלכיה, מנרה, דפנה וקריית שמונה. ואנחנו פעם בשבוע יושבים עם מנהל המלון. זאת אומרת, מהבחינה הזו, אנחנו מרגישים בבית. יש פה במלון בהחלט תחושה של בית. מהבחינה הזו, גם הצוות, מי שלא הרגיש ככה, הלך למקומות אחרים. אבל בהחלט ישנה תחושה של בית, של ערבות הדדית, אפשרויות כפיסה, אפשרויות... אם בהתחלה היו מריבות סביב זה, גם ברור, ברגע שהיו ילדים צריך לחפש פי שלוש ממשפחה רגילה. אבל אנשים למדו לחיות יחד את המצב הביטחוני. והאווירה בסך הכל בין האנשים היא טובה? האווירה היא אווירה טובה. איך אומרים, יש משפחת הגליל ויש משפחת נוף כנרת. כולם מכירים את כולם, ומישהו צריך עזרה, אז מישהו אחר נחלץ. וגם אנחנו די ניידים, זאת אומרת... כל אחד עם הרכב שלו? כל אחד עם הרכב, גם עוזרים, אבל יש כאן רשת תחבורה בטבריה, שמה את תל אביב בכיס הקטן. לאן שאת לא צריכה בדחיפות מרבית, כי היא חרדית בחלקה, והם צריכים תשובות של תחבורה ציבורית. אז אם אני צריך לרקעתי, יש לי פה אוטובוס, מביא אותי עד רקעתי, התחנה בקומה השנייה של רקעתי. גמרתי, עולה לאוטובוס חזרה. זאת אומרת, אני... זה יוצא מצב שאני לא תלוי רכב. צריך ללכת לקופת חולים, אז הולכים ברגל, מה? יש פה קופת חולים. פתאום התקרבתם למרכז הארץ. מה? פתאום התקרבתם ממנרה ל... תשמעי, זה לא יאומן. הבן של זוגתי בטבעון, לי יש פה משפחה בגבעת אבני. ממנרה לטבעון היינו נוסעים. היום מפה לטבעון 40 דקות. למשפחה בגבעת אבני 10 דקות. זאת אומרת, גילינו שאפשר לחיות יותר קרוב למרכז. כן, יש חיים גם לפני מנרה, כן. כן. תספר לי על חג המשק שהיה. תראי, אני עשיתי בזמנו את כל החגים הגדולים. היה לנו מחג ה-20, ב-55 זה נגמר.
ניסיתי עוד כמה פעמים, כבר לא היה כל כך עניין. כשהתחלנו לדבר על חג השמונים, לפחות הצעירים לא ידעו על מהי המסורת באמת של חג משק במובנים של שיתוף קהילה, כשאני רואה את התהליך לא פחות חשוב מהתוצאה. ולאט לאט המשק התחיל לחיות בהוויה של חג. וגם את החג עצמו קיימנו באזור חוות הלולים. באמת, היישוב התגייס, אנשים התגייסו, הילדים היו בתוך זה. לדוגמה, תוך 10 ימים התארגן ריקוד של האימהות עם הפעוטות. עכשיו, לא שמנו את הדגש כל כך על הייתי אומר, על השלמות האמיתית, כמו על השמחה העממית, הייתי אומר, של חג. וזה באמת היה חג במלוא מובן המילה. מהבחינה הזו. אז היה באמת, היה מוצלח? היה, אני אומר, זה היה רגע של התרוממות רוח שהיינו משוכנעים שזהו עכשיו. מפה ממריאים. רק השמיים מתחילים להיות על גבול. ו... איך אומרים, אבל בינתיים, אני רואה את הצרות שלנו קטנות, לא קטנות, בפרופורציה מול מציאות, הייתי אומר, האנושית. בסדר, עוד בית. וואי, תראי את החסידות, איזה יופי. כאן, אוספת את התר הממה. תראי, הנזקים שלנו הם חומריים. אולי תהיינה גם עזיבות, אבל מה זה לעומת מה שחובה היום, או חווים חלק מהחברה הישראלית? זה מתגמד, באמת. כולם, אתה חושב שרוב חברי מנרה רואים את זה בצורה כזאת? אני מקווה. אני מקווה. בכל אופן, אני רואה את התחושה שלנו, אבל זה שוב, התחושה במלון היא קצת אחרת, כי אנחנו פה היותר ותיקים ויותר מבוגרים, איך אומרים? שואלי קרבות למיניהם ומשברים. עמידים. השרידים של המשברים למיניהם. מי שנשאר הזה הוא הרבה יותר עמיד. אני שמח שהמשפחות מתרגשות בגדות, כי אין לי ספק שמי שהחליט להיות בגדות, הוא החליט שהוא חלק. מנרה. כן. וזה מה שחשוב. אז יש עוד משפחות ש... תהיינה עזיבות, ואני בהחלט מקבל את זה. זאת אומרת, התחושה הזו לחזור, בעצם... מנרה היו היישוב הגדר הבולט ביותר. כי גם משגב, את במצב שאת לא רואה את הגבול. אני רואה את העמק, אבל מנרה, לאן שאני לא הולך, אני רואה את הכפר שלידי מהבחינה הזו. ועד שלא הזזנו את השער של המשק, גם לא יכולנו לקלוט אנשים. היו מגיעים אנשים, שואלים אותנו איפה הגבול, היינו אומרים להם, בשער. והלכו לחפש יישוב אחר. היום נכנסים, השער זז והכביש קצת זז. אבל יכול להיות שתהיה משפחות שפחות תעמודה, וצריך לכבד את זה. זאת אומרת, אני בהחלט לא מסתכל על זה בעיניים ביקורתי. כן, לא שופט אותם. לא. בסך הכל אתה נשמע לי אופטימי לגבי מנרה לעתיד. תראי, אני כל הזמן הגדרתי את עצמי כאופטימיסט ריאליסט. מהבחינה הזו. צריך להיות, גם אופטימיות צריכה להיות בגבולות של ריאליות מסוימת. מהבחינה הזו. ובהחלט היו תקופות שחששתי למנרה כיישוב, לא כקיבוץ. כיישוב. יש בעיה, מנרה ייחודית גם במבנה הטופוגרפי המטופש שלה. היה צריך אחרי מלחמת השחרור לזוז קילומטר ימינה או שמאלה לפלטו. והחבר'ה שלה אז בלעד של 48 החליטו שצריך להישאר על ההר ולשלוט וזו בחייה לדורות מהבחינה הזו. השכונה החדשה והכיוון שאנחנו מקווים לפתח, הם באמת כבר על מישור.
תראי, אני תמיד הגדרתי, החלום שלי בתנועת הנוער היה לבוא לקיבוץ, שיהיה לי בית קטן עם גג אדום וגדר ירוקה ודשא ובכיף. במנרה גרתי תמיד או קומה שנייה או קומה חמישית. שאלה אחרונה, איך הכלב מסתדר פה? תראי, הוא כלב... קודם כל, הכלב שלי הוא כלב בעל אינטליגנציה כלבית גבוהה. הוא כלב לא גדול. בן כמה הוא? הוא כבר בן 11 וחצי. הוא במנרה עבר תקופת תופת. משך 3 שנים לפני, התחילו לפנות את המוקשים שישראל תמנה לאורך רצועת הגבול, וכל יום ב-12 היו פיצוצים של המוקשים. וכלב מגיב לזה נורא. מאז הוא גם פחד מרעמים. הוא היה נכנס לנשימות וטלטולים והכל, פה יש שקל. דבר שני, הוא נעשה בן בית ב... הוא בחדר? איתכם? הוא ישן בחדר, גם השירים לו דלת פתוחה, אבל הוא מסתובב בכל המלון, פחות בלובי, בלובי הוא רק עובר. אנשים אוהבים אותו, הוא אוהב את האנשים. הוא מאושר. מבחינתו להישאר בו. מבחינתו... פה, טבריה, זה הולך, כן. הוא מרוצה. כן, אני לא יודע איך הוא יקיב לבומים כשנעזור למנה. תראי, זה גן עדן לכלב, גם אין לי בעיית אוכל כמעט. יש אוכל, כן. תשמעי, אני מבחינה מסוימת לא מבין את זה. באים אליי אנשים בסוף ארוחה, מביאים לי חצי את כל המנה שלהם. למה לקחתם? לא טעים לנו. זה היה הקיבוץ של פעם, כן. ופה עוד מלון. מה שהנהגנו במלון יפה, אני צוחק, הנהגנו שהם מורידים את הכלים. הם שמים עגלות, אנחנו מורידים, ואת רואה, האורחים מקריית שמונה, הם עדיין במלון, הם משאירים את הצלחת המלוכלכת. אבל גם אנשי קריית שמונה... מתחילים... לוקחים, שמים את הכלים על העגלה, מפנים, אני חושב שאצלנו זה נוצר טבעי, זה תרבות שנותן הרגשה של... ואני חושב, יש לנו כאן בהחלט, המלון הצליח להקנות לנו תחושה של בית. חשוב. כן. מהבחינה הזו, זו הקלה עצומה. זו הקלה עצומה. כן. אין בקשה שלא תיענה בצורה כזו או אחרת. אז איך אומרים, אז המזרון, החדר הוא פחות מבריק, אני לוקח את החבר'ה שאני לא יודע אם ביקר במגדלה, מלון של 5 כוכבים פלוס, כן, של ירעון. אז יש הרגשה ששמעתי צריך להלך בזהירות, לא מדבר שאין שם כלבים, זה בסדר. אבל בהחלט יש לנו כאן תחושה של בית. שזה באמת עוזר לעבור. וזה לא מובן מאליו, כן. טוב, כן. להם ולנו זה מובן מאליו. השאלה שלי כמה... תראי, גם אני מרגיש אצל עצמי, מתחילה להיות התרופפות. אם הכל זה לא בית, וזה לא החברה, והרבה פעמים אני מרגיש את עצמי השם, הנה, הייתה מסיבת פורים בגדות, והחלטנו לא לנסוע, מה יש לנו עוד פעם לראות את הילדים? ואחר כך אני אומר, למה לא נסעתי? ולמה לא עשינו? זאת אומרת, וגם אני מתחיל להרגיש, פתאום הבית מתחיל להיות לי קצת... רחוק. כן. תחושה מעדדת בינתיים כזה קטן, אבל ואני אומר שוב, התחושה שלי צריך לקום ולחזור ושבדרך יחליטו מה עושים עד פה. אי אפשר להמשיך עם זה שהם מוסרים לנו בסדר, עד 7 ביולי אתם מסודרים, מה אחרי זה? זה נשמע לי אקורד סיום מהדהד, נכון? כן. דנה, תודה רבה. היה מעניין, חשוב.